דן, אני בת 31, מעצבת והבעלים של טליה. אני בעצם מעצבת אופנה לנשים ממידה 38 עד מידה 48-50. אני עושה עוד הרבה דברים חוץ מזה, אבל זה הקו המנחה שלי, ואני עושה את זה כבר 3 שנים, אני עצמאית 8 שנים, ויש לי חנות וסטודיו, זה בתל אביב, בבית טפר. אני החלטתי בגיל 12 שאני רוצה להיות מעצבת אופנה. זה גם כנראה משהו שזורם בעורקיי, וגם משהו שמאוד עניין אותי כל השנים. וכל מה שעשיתי מאז היה לכוון לרגע הזה. התחלתי בעבודה מהבית, בחרתי באינטרנט, התחלתי לשווק לחנויות, הייתה לי איזו שותפות קטנה שלא צלחה, ובאמת לפני 3 שנים קיבלתי את האומץ לפתוח את החלום הגדול שלי ולעוף בכיוון שאני רוצה. הרבה פעמים אומרים לי, וואי, איזה אמיצה, את כל כך צעירה ועשית עסק וזה. אז התשובה הראשונה שלי זה שאני לא יודעת אם זה אומץ או טמטום, כי כשהתחלתי לעשות את מה שאני עושה לא ממש חשבתי, אני פשוט רציתי לעשות. אומץ מבחינתי זה ללכת עם משהו שאתה מאמין בו, שיש לך תשוקה מאוד מאוד חזקה אליו, פשוט לא לוותר ולהתמיד, להתמיד, להתמיד. זה לא עניין של אומץ, כמו עניין של פשוט לזכור מאיפה התחלת ולעוף על זה. למזלי אני אופטימית בצורה חולנית, זה משהו גנטי שנולדתי איתו. ולאחרונה לימדתי את עצמי שבתקופות פחות טובות אני מנצלת את הזמן בשביל לחשוב מה הלאה, לפתח מוצרים חדשים, לשווק, לעשות המון מינגלינג, להכיר אנשים חדשים, לצאת החוצה. אם אנשים לא באים אליי, אני פשוט הולכת אליהם. השאיפה הכי גדולה שלי זה לתכנן את הצילומים בהתאם לצרכים שלי בתקופה הקרובה. קודם כל מחליטה מה אני הולכת לעשות עם הצילומים. אחרי שאני מחליטה מה אני הולכת לעשות עם הצילומים, אני מנסה לחשוב על איזשהו קונספט, איזשהו מסר שאני רוצה להעביר לאנשים שרואים את התמונה. בצילומים האחרונים שעשיתי, מאוד היה לי חשוב שהלקוחות יתחברו למצולמת. שיראו אישה במידה רגילה, שחיה את החיים שלה ונהנית מעצמה ולא משהו שהוא יותר קצת טבעי. מאוד היה לי חשוב לבנות סביב הקונספט של הצילומים צוות שכיף לי לעבוד איתו, שזה אחד הדברים הכי חשובים. אם זה סטייליסט, אם זה מאפרת, אם זה שיער, כמובן, צלמת, אנשים שבאמת מבינים מה אני רוצה וזורמים איתי. אני מאוד אוהבת לתת מקום גם של כבוד לבעלי מקצוע. אם לצלמת יש הערות, אם לסטייליסט הוא רוצה לשנות איזה משהו, אני נותנת את המקום, כי הרבה פעמים אם אני באה בשליטה, אז כאילו אין בזה חדשנות, ואני דווקא אוהבת את העבודת צוות, זה משהו מאוד חשוב לי. הכנות לצילומים, אני מזמינה את הדוגמנית ואת הסטייליסט, אנחנו מרכיבים ביחד את הלוקים, מודדים, לראות שהכל בסדר, שהכל מתאים, מה הולך עם מה, אנחנו מצלמים את זה. אחרי זה עושים סיור לוקיישנים. את כל החשיבה עשיתי לפני עם הצוות, ובאתי ליום עצמו מוכנה, מתוקתקת. היה אפילו שלב שנשארתי במקום שהתארגנו בו, והצוות הלך בלעדיי לצלם, והם ידעו בדיוק מה אני רוצה, כי זה היה מאוד מאוד ברור. אני נוטה בעצם קודם כל להשתלב במקום עבודה או כעוזרת של משהו שהוא קרוב לתחום שהם ירצו לעסוק בו, ללמוד את המקצוע ואת הענף, את המעלות שלו, את התחלואות שלו, כי זה משהו שהוא מאוד חשוב. אני אומרת להתחיל, כאילו יש לך רעיון, תעשי אותו, תעשי אב טיפוס מקצועי מההתחלה. את עושה תיק, אל תעשי חצי תיק, אל תעשי תיק פרום, תעשי תיק שנראה $1,000,000 ותתחילי להראות אותו לאנשים ותתחילי להסתובב איתו ותתחילי להגיד בכל מקום, כן, זה התיק שלי, זה אני עשיתי תיק, גאה בעשייה שלך. והשלב הבא זה באמת לצאת החוצה, אם זה קשרי לקוחות, להכיר אנשים חדשים, לנסות להכניס את זה אולי לאיזה חנות, לצלם. יש המון מדורים שנורא אוהבים, הדבר הבא, המעצב החדש, כל מיני דברים כאלה. צריך לבדוק ולנסות ולהעיז, כי גם אנשים מחפשים דברים חדשים. ולבוא בביטחון, לא לפחד. כאילו, אנשים אוהבים דברים יפים, אנשים אוהבים להיות המגלים
של הדבר החדש הבא, ופשוט לעשות בעדינות ולהקשיב לביקורת. זה כלי מספר 1. קודם כל, החנות שלי נמצאת במתחם שהוא הרבה מעצבים ישראלים. אז יש הרבה לקוחות שפשוט מגיעות אליי מהרחוב. ככה התחלתי לגייס לקוחות כשפתחתי את החנות לפני 3 שנים. ומאז זה התגלגל, הרבה פה לאוזן, המון המלצות של חברות שמביאות חברות, משפחה, אמא, דודה, כל מיני כאלה. ופייסבוק, זה אחד הכלים השיווקיים הכי חזקים שלי. אני מעדכנת, אני מעלה תמונות, אני מספרת מה עשיתי, איך אני עושה, אני מתייעצת הרבה עם הלקוחות, יש לי חברות מועדון, SMS'ים, אני מנסה לפרוץ את תקרת הזכוכית שנקראת יחסי ציבור. כרגע לא הרבה הצלחה, אבל גם את זה אני אצליח.